שמי שלמה קדוש, סגן במילואים. אנחנו נמצאים כרגע בבח גבעתי. בקשתי לבוא ולהדליק נר ראשון של חנוכה יחד עם החיילים, ולבוא ולספר להם את אירוע החטיפה של הדר גולדין במהלך מבצע צוק איתן. זו הייתה חוויה מאוד משמעותית בשבילי. אני ועוד כוח נוסף נכנס לתוך המנהרה לנסות ולהבין מה עלה בגורלה של הדר גולדין, וכולנו קיבלנו צלש כחלק מהפעולה. חווינו באמת זעזוע, אבל עצם זה שידעתי שיש חוץ מהדר שכבר נחטף, שאנחנו נחפש אחריו עוד ארבעה חברים שכבר בפנים, ואני יודע שהם נמצאים שם, ואיתם אני לא יודע מה קרה להם, אני לא יודע אם הם עכשיו תחת אש, אני לא יודע אם יכול להיות שמנסים לחטוף אותם. זה, הבנתי שאני חייב למצוא את אותם ארבעה נוספים בכל מחיר. ההרגשה הזאת היא שאתה נמצא ברגעים כל כך גורליים, שזה לא רק בקטע של אני וחברים שלי, זה גם גורלי למדינת ישראל, כי מה שקרה שם, בהרגשה שלי באותם רגעים, מה שהולך לקרות, הולך להכריע את כל המאזן של צוק איתן. אם זו הייתה הצלחה גדולה בגלל שמצאנו מנהרות, או כישלון כי היה שם אירוע שהיה קטסטרופה. הרבה פעמים שעמדתי למילה זכית בצלחה, ואני חושב שזה שילוב מילים הכי עקום שקיים. אתה לא זוכר, הוא מוענק לך. ובדרך כלל הוא מוענק לך הסיטואציה שהדברים היום הוא חורבני. אני מצפה מכל לוחם בצלחה לעשות את מה שאנחנו עשינו. כימנו והגיענו לזמן הזה. אמן, אמן.